מדוע הליכה לבית הספר הופכת לאקט מסכן חיים? מדי יום נאלצים 700 תלמידות ותלמידים מבית הספר היסודי אל רשידה בלוד לדלג בין המסעיות והאוטובוסים בדרכם ללימודים. ללא מעבר חצייה, תמרורי הזהרה או כל אמצעי בטיחות אחר, הילדים שלרובם טרם מלאו 11 שנים מסכנים את חייהם. אנחנו מדברים על גישה של 300-400 מטר ללא מעבר חצייה, ללא מדריכות, והשנה אנחנו מדברים על צפיפות רבה של כלי רכב. صراحه يعني بكون كل خوف لما بمرق الشارع مع ابني. اليوم ابني عمره 8 سنين وبطلب انه يجي على المدرسه لحاله وانا برفض من شده الخطوره شت الشارع هنا. يوميا انا بوصل ابني على المدرسه. يوميا بواجه طلاب عم بمرقوا لحالهم هنا وإلا ما أشوف بنت بتبكي كونها مش عارفة تمرق الشارع. לטענת ההורים, כבר בשנת 2009 נעשו פניות לאמונים על הבטיחות בלוד, אך דבר לא נעשה. לצערי הרב, כנראה בגלל שאנחנו תושבים ערבים, אנחנו הבעיות שלנו במדרגה משנית ולא במדרגה ראשונה. אנחנו מאשימים את משרד התחבורה, עיריית לוד, הממשלה שמפקירה את החיים של התושבים שלהם בעיר לוד. משרד התחבורה מסר בתגובה כי בשנת 2008 אישר תוכנית לשדרוג התשתית באזור בית הספר, אך האחריות על יישומה בפועל מוטלת על הרשות המקומית. גם משרד החינוך סבור שהנושא באחריות הרשות המקומית. במסגרת הכנת הכתבה נפגש כתבנו עם דובר עיריית לוד, אשר סירב להגיב למצלמה. גם פניות בכתב לא זכו לתגובה עד למועד סגירת המהדורה.